דו-דו-דו-דם, דם-דם-דם, דו-דו-דו-דם, דם-דם-דם. אוקיי, אם אתם יותר אנשי פייסבוק, אז שתדעו שאני עושה את הלייב הזה בפייסבוק, ואני גם מדברת עם אנשים דרך הפייסבוק, כי אני לא חושבת שאני אוכל לעשות גם וגם. אז זה ככה סתם שתדעו, ומי שצופה בי עכשיו יכול פשוט לקבל את הערך. אוקיי. הלו, האם יש כאן מישהו? רגע. האם יש כאן מישהו? תגידו שלום, תגידו שלום. רגע, בואו נסתכל פה. הופה. זה אני יכולה לסגור. מי נמצא איתנו כאן? הללה. את בדרך לחתונה, רונית? איזה כיף לך, תהני. ואיזה כיף שאני באוזנייך כשאת בדרך לחתונה. מי עוד נמצא איתנו כאן בלייב? אז אני עשיתי משהו, עד שתענו לי, אני אספר לכם שעשיתי משהו קצת מוזר, פעם ראשונה שאני עושה את זה. אני בלייב כאן בפייסבוק, ואני בלייב כאן גם באינסטגרם, אבל אני עונה לאנשים בפייסבוק, אז אם אתם רוצים להגיע ושאני אעזור לכם, או שאני אתן לכם יותר ערך בפייסבוק, אתם מוזמנים. לא כי אני לא אוהבת אתכם, אנשי האינסטגרם, אבל פשוט אני לא יכולה לפצל את הקשב שלי. אז מי נמצא כאן? תגידו לי שלום. רונית, אם את בדרך, כאילו את נוהגת, אז לא לכתוב בזמן שאת נוהגת. מרגישה מחויבות לתת כאן את הדגש הזה. היי יפה, מה שלומך? איזה כיף שאת פה. אוקיי, היום אנחנו הולכים לדבר, אני הולכת לדבר, וגם אתם, אם ירצה השם, לדבר על איך אנחנו מתניעים את האנגלית שלנו אחרי הרבה זמן שהפסקנו. הרבה אנשים, מה שקורה להם זה שהם עושים דברים, עובדים, מתרגלים אנגלית או כל דבר שהם החליטו לעשות, ואז הם נכנסים לתקופה של קיפאון, שבה אנחנו לא עושים שום דבר. תכתבו לי, האם אתם מתחברים לזה? האם אתם מרגישים שאתם נמצאים בתקופה כזאת? או האם אתם מרגישים שהייתם בתקופה כזאת? זאת אומרת, אם הייתם בתקופה כזאת והצלחתם, נגיד את זה, לצאת ממנה, ספרו לנו איך. אבל בואו תכתבו לי כדי שאני אדע מי נמצא כאן. גם אני רוצה ממש לעזור לכם, כאילו אם אתם כותבים לי ואתם צריכים איזושהי עזרה בנושא הזה, אז בכיף אני כאן בשביל לעזור לכם, אוקיי? מי עוד נמצא כאן? תגידו לי שלום, ערב טוב, כבר ערב. אנחנו התחלנו את נובמבר, אני לא יודעת אם מישהו שם לב. אוקיי. מי פה? יפה, האם את אי פעם, האם הכרת את הסיטואציה הזאת, או שאת נמצאת בסיטואציה כזאת של קיפאון? אני יכולה להגיד לכם שבואו תכתבו לי, בינתיים אני אספר לכם שאני בעצמי הייתי בתקופת קיפאון כזאת. אני לא מדברת על אנגלית, אני מדברת על בכלל עשייה. כמו שאם אתם נמצאים בוואטסאפ, אז גם כתבתי את זה שם, הייתי באיזושהי תקופת קיפאון, ובפעם הראשונה בחיים שלי הייתי בסדר עם זה, כאילו כזה הבנתי שאני צריכה את הנשימה הזאת, הבנתי יש פשוט שלבים בחיים שזה קורה וזה בסדר, וזה מה שאנחנו הולכים לדבר עליו גם עכשיו, אוקיי? יפה, די בתקופה כזו, למרות שמדברת 3 פעמים בשבוע אנגלית, חצי שעה כל פעם, אבל אשמח להתניע שוב את התוכנית שלך.
אם את מדברת על התוכנית שלך, זה מה שאני הולכת להציע פה, אז בכיף. אם את מדברת על משהו אחר, אז מוזמנת לנסח את זה בצורה שאני אבין. ערב טוב, וולדה, אני לא יודעת אם אני הוגה את השם נכון. יפה מכירה, שלום טלי, מה שלומך? איזה כיף שאתם פה. אני מזמן לא עליתי ללייב, מזמן, והייתי עושה המון לייבים, ועכשיו לחזור לעניינים, אני מרגישה שהאדם חוזר לי לפנים, וזה כיף, ממש כיף. תוכנית התבניות, אוקיי, מהמם. אם לקחת את הזה, אז זה מדהים, באמת, אין מה להגיד. אז אני רוצה להגיד שנייה משהו באופן עקרוני, באופן כללי, על הדבר הזה של קיפאון. האנגלית, בראייה שלנו, הרבה אנשים מחשיבים אנגלית כאל משהו שהוא נפרד מהחיים שלנו, כאל איזה קורס שצריך לסיים, איזה משהו שצריך לעשות, ואני דווקא אומרת הפוך. אני אומרת, אנגלית זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, וכשאנחנו מכניסים את האנגלית ממש לחיי היומיום שלנו, אז כמו שקוראים לנו דברים ביומיום שלנו, אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה של קיפאון, אנחנו מאוד עסוקים, יש לנו מעבר דירה, יש לנו חתונה, יש לנו ילדים, משפחה, איזה קרייסיס, כל אחד והסיפור שלו. כל פעם תמיד יהיו לנו איזה שהן תקופות, שהן תקופות כאלה של אין לנו פשוט סבלנות לדבר אנגלית, לתרגל אנגלית, להתייחס לאנגלית, אין לנו את האנרגיה הזאת, ולכן כשקורה מצב שאנחנו בקיפאון באנגלית, אנחנו מתייחסים לזה כאילו שאנחנו בקיפאון בחיים. כשאנחנו בקיפאון בחיים, אז אנחנו גם, מן הסתם, גם בקיפאון באנגלית. והדבר הראשון שאני רוצה להגיד לכם, זה תיקחו נשימה, אוקיי? זה בסדר, זה בסדר להיות בקיפאון, זה חלק מהגלים, זה חלק מהדרך שבה אנחנו עוברים, וכמו זה תהליך, וכמו שבחיים שלנו יש את זה, גם באנגלית שלנו יש את זה, וזה לגמרי בסדר גמור. מה הבעיה? איפה נמצאת הבעיה? שתי בעיות כשחושבים על זה. הבעיה הראשונה, זה שאנחנו מייחסים את הקיפאון הזה, אנחנו בעצם אומרים, אין, אני כזאת משהו, אוקיי? אני שמעתי כל מיני, אני כזאת גרועה, אני פשוט לא טוב בלעשות דברים לאורך זמן, או כל מיני דברים כאלה, שאנחנו מייחסים לקיפאון הזה, ואני לא רוצה שתעשו את זה, כי כשאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם מונעים מאיתנו באמת להיכנס לתהליך שהוא בריא ונכון. הדבר השני שהוא בעייתי, ועל זה אני הולכת להתעכב, זה כשאנחנו, מה שנקרא, מאוד מבקרים את עצמנו. אנחנו בביקורת מאוד גדולה כלפי עצמנו, של איך לא עשיתי את זה, ולמה לא עשיתי את זה, ואיזה מבאס שככה וככה, ועכשיו הלכתי כמה צעדים אחורה, ועכשיו זה, והביקורת היא לוקחת מאיתנו הרבה מאוד אנרגיה, והיא ממש מונעת מאיתנו להיכנס לתהליך נכון וטוב בהטמעת השפה. האם אתם יכולים לנחש מאיפה הביקורת הזאת נובעת? למה זה בא לנו באופן טבעי שאנחנו ככה מבקרים את עצמנו? ובכלל אני אשמח לדעת האם זה משהו שרלוונטי אליכם. האם אתם גם מבקרים את עצמכם בצורה כזאתי, כשאתם באיזושהי תקופה כזאת של קיפאון ובתקופה שאתם לא עושים כלום, אוקיי? בואו נראה. כתבתם לי פה כמה דברים, אני עוברת על זה. אוקיי, כן, נכון, מצוין, סבבה. שרון, אני התחלתי ללמוד באופן עצמאי לאחרונה, הורדתי אפליקציה ואני מנסה גם דרך הטיק טוק. אוקיי, ממש מעניין שרון, איך הולך לך? מעניין אותי ממש לשמוע. כשאת אומרת התחלתי ללמוד דרך טיק טוק, אני מניחה בעצם לשאוב משם מידע, כאילו כל מיני הטעויות הכי שכיחות, פתגמים, דברים כאלה, נכון? את מרגישה שזה עוזר לך? תכתבי לי, אני ממש אשמח לשמוע. רונית, לא לכתוב בזמן נהיגה. אני בהתנאה מאוד אוהבת את התוכנית ומשתדלת להכניס לחיי היום יום, אני יוצאת בגלל הנסיעה. אוקיי, בסדר גמור.
רונית כותבת, אני רק אגיד שרונית כותבת שהיא אוהבת את התוכנית כי היא נמצאת במועדון ושם אנחנו מכניסים את האנגלית ליום יום. יפה, כן ברור. זה בא מהבית, נכון, שרון, קשוח? אוקיי, מעניין אותי מה קשוח? מה קשוח? שמה? כאילו זה לא מספיק ברור המידע או שמשהו אחר? ביקורת עצמית באה מההורים, נכון מאוד. אתרי, אתרי? שמעניין, אתרי. בן או בת? שרון, דרך הטיקטוק זה כדי להקשיב לשפה, אני מורה ומורה לאנגלית בבית ספר, המליצה על זה. זה פשוט כדי להקשיב לשפה, זה לא דברים של מורים שמסבירים על כל מיני דברים בשפה עצמה, אלא סרטונים שהם באנגלית. מעניין. טוב. הביקורת העצמית הזאת מגיעה מההורים שלנו. היא מגיעה מההורים שלנו, והיא מגיעה מהבית ספר שלנו, כשהיינו קטנים, ומה שקורה זה שאנחנו לומדים את ההתנהגות הזאת, ואנחנו משכפלים אותה. אנחנו בעצם לוקחים אותה ביחד איתנו, זה כמו שק כזה שאנחנו סוחבים איתנו, ככה לימדו אותנו שצריך לעשות, ככה לימדו אותנו שצריך להתנהג לעצמנו, כשאנחנו במצב שבו אנחנו לא עושים כלום, ושבו אנחנו במצב קיפאון. ואז מה שקורה, כשאנחנו ממש בביקורת עצמית, קשה לנו להתפנות לדברים אחרים, קשה לנו לחשוב בצלילות, אנחנו מאוד מאוד מפוקסים על הביקורת הזאת, אוקיי? אז בגלל זה אני קודם כל אומרת, תנשמו, הכל בסדר. הדבר האחר שאנחנו רוצים לעשות, זה להבין מה אנחנו יכולים לעשות מעכשיו, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו רוצים להבין מה מנע מאיתנו, או מה גרם לנו להיכנס לתקופת הקיפאון הזאת, זה אנחנו נדבר על זה בסוף, אבל אני רוצה רגע שנדבר על מה אנחנו יכולים לעשות ביום יום שלנו. אז קודם כל, כדי כאילו להתניע את הדברים, כן? אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם כשאנחנו מתניעים את הדברים, זאת אומרת, אנחנו נמצאים באיזשהו שלב אפס. אנחנו לא עושים כלום. אנחנו לא, בדרך כלל, אנחנו לא בסביבה שהיא מדברת באנגלית, אנחנו לא במקום שבו כל הזמן מדברים איתנו, או אם אנחנו לא עושים שום דבר באופן עצמאי ואקטיבי, אז אנחנו בשלב האפס, אוקיי? כל מה שאנחנו יודעים, רואים, שומעים, קוראים, זה בעברית. ואז מה שאנחנו רוצים להתחיל להתניע איזשהו תהליך. עכשיו, כמו שיותר קל לנפח בלון כשיש בו קצת אוויר בפנים, נכון? אז יותר קל לנו להתניע, זאת אומרת לרוץ מהר כשאנחנו מתניעים איזשהו משהו ראשוני. אז ההתחלה היא תמיד כזאת קשה, היא לא קשה רק במובן הזה של להתחיל לעשות את הדברים, וזה כזה קצת קשה אולי, אנגלית זה קצת קשה, זמנים, עניינים, כל מיני דברים כאלה, אלא זה גם קשה בגלל שאנחנו פתאום צריכים להכניס כל מיני דברים לחיים שלנו, שלא היו שם קודם. אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו בקו האפס, פתאום אנחנו צריכים לעשות כזה לזוז, להתחיל לזוז. וזה החלק שהוא יחסית קשה, החלק זה שאנחנו מתניעים. ובגלל זה, מה שאני רוצה שתעשו, זה אחד מארבעת הדברים שאני הולכת לפרוס בפניכם, ואני רוצה שתבינו למה אני כל הזמן שמה דגש על זה שהדברים האלה יהיו קטנים. אנחנו רוצים לעשות דברים קטנים, אוקיי? בגלל שאנחנו בקו האפס, אם אנחנו נלך רחוק מדי, אם אנחנו עכשיו נגיד זהו, 3 שעות, 4 שעות עכשיו אני לומדת אנגלית, וזה לא יעבוד, אז חבל על הזמן, כאילו אני פשוט אתבאס, אחזור אחורה ופשוט אכנס שוב למצב האפס. אז מה שאני רוצה שתעשו, זה שתעשו לא הרבה, אנחנו לא הולכים לעשות הרבה, אנחנו לא בקטע של כמות עכשיו, כי זה ממש הדרך לעשות הרבה מאוד לחזור למצב האפס היא מאוד קצרה. אני רוצה שתעשו מעט, אבל שתעשו אותו כל יום. תעשו מעט, אבל זה משהו שחייב להיות כל הזמן, אוקיי? ולכן חשוב
שכשאתם בוחרים מה לעשות, אני אתן לכם עכשיו רשימה ואסביר מה אתם יכולים לעשות. חשוב שכשאתם בוחרים מה לעשות, תבחרו משהו שאתם יכולים לעשות ביום יום שלכם, משהו שהוא מרגיש לכם שיהיה לכם טוב יותר, שמרגיש שזה זורם לכם כזה יותר, למה שאתם יותר מתחברים, אוקיי? ואני בכוונה מדגישה את זה כי הרבה פעמים לא עניין אף אחד מה אנחנו מרגישים, מה אנחנו חושבים, מה זה נראה לנו, נכון? אמרו לנו די, תלמדו, סתמו את הפה ותעשו את זה, יש לכם מבחן שבוע הבא על פרזנט סימפל, נכון? אני דווקא הפוך, אני אומרת, אתם צריכים להיות במודעות מאוד גבוהה לאיך אתם מרגישים, כי כשאנחנו, כיף לנו לעשות משהו, אנחנו נמשיך לעשות אותו, נכון? זה לא ידרוש מאיתנו כל כך הרבה מאמץ ואנרגיה. אז דברים קטנים, אוקיי? ביום יום שלכם. בואו נראה רגע לפני שנתחיל מה כתבתם לי. אני חושבת שהאנגלית שלי דלה, אנגלית זו שפה עשירה ואוצר המילים שלי לא גדול. אוקיי, נכון, האנגלית זאת שפה באמת באמת עשירה, הרבה יותר מעברית. אוקיי? יאללה. אז הדבר הראשון שאתם יכולים לעשות, זה לקחת בכל יום מילה אחת. מילה אחת, לא יותר מזה. תתחילו רק עם אחת. ובכוונה אני אומרת, כי יהיו כאלה מכם שיגידו, אני רוצה עכשיו 20 מילים. ואז, אם זה ירגיש לכם כמו תיק, אתם פשוט תפסיקו ותחזרו למצב האפס הזה, כן? ואנחנו לא רוצים את זה. אז אנחנו רוצים להתחמם לאט לאט, כן? להתחיל באש נמוכה. אני רוצה שתיקחו מילה אחת ביום, ואת המילה הזאתי תדברו אותה. זאת אומרת, תכניסו אותה למילה ופשוט תכניסו אותה למשפט ותדברו אותה במהלך כל היום. זה אומר שיש לכם נגיד 12 שעות ערות שאתם יכולים פשוט לחבר משפט עם המילה הזאת. עכשיו מה שקורה זה לא שאתם רק לוקחים, מעשירים את אוצר המילים שלכם. כי לקחתם את המילה הזאת וחיברתם משפטים. זה לא רק זה, זה לא הקטע. נכון, אנחנו גם לומדים מילים חדשות, סבבה. אבל העניין הוא זה שבנוסף לזה שאנחנו לומדים מילים חדשות, אנחנו גם זוכים לתרגל חיבור משפטים. עכשיו בואו, מה זה דיבור? כשאני מדברת אנגלית, אני בעצם מחברת משפטים. עיקר הבעיה של אנשים, כשהם אומרים אני לא מצליח לדבר, בעצם אומרים אני לא מצליח לחבר משפטים. אז זה מה שאני רוצה שתעשו. אתם לא חייבים להגיד את זה בקול, אתם יכולים גם להגיד את זה בלב, ואתם יכולים גם לכתוב את זה. אבל אני רוצה שזה יהיה משהו שהוא קורה כל הזמן, כל יום עם מילה אחת אחרת. עכשיו, המילים הן לא חייבות להיות מילים חדשות. זה יכול להיות גם מילים שהן כאילו מילים שאתם מכירים. אני ממליצה כן לקחת מילה חדשה, כי אם כבר אז כבר, למה לא? וגם לא לקחת מילה שהיא כזאת מנותקת לגמרי מהמציאות, אוקיי? לא לקחת איזה מילה, לא יודעת מה, אסטרופיזיקה. קחו משהו שהוא יחסית יומיומי, משהו שיהיה ברמה שלכם. לא צריך עכשיו לקפוץ גבוה מדי. אם תקפצו גבוה מדי, יהיה לכם קשה לבטא אותה, לדבר אותה, לחבר משפטים, ואז אנחנו אמרנו שהדרך לזמן אפס הזה, היא מאוד קצרה, נכון? אנחנו רוצים שיהיה לנו קל ונעים ונחמד, ושאנחנו נוכל לעשות את זה כל הזמן. אז זה מה שאני רוצה שתעשו. אתם תרצו שנעשה גם איזשהו תרגול קטן בסוף הלייב? תרצו? תכתבו לי כאן אם כן. סתם עכשיו חשבתי על זה, לא תכננתי לעשות תרגול. אבל סתם בשביל שתבינו איך זה צריך להיות, בסדר? תכתבו לי אם אתם רוצים, אם תרצו להישאר פה בסוף הלייב, ואנחנו נעשה איזשהו תרגולון קטן. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, לא אמרתי את זה, שגם זה, כמו כל הדברים שאני הולכת להגיד עכשיו, הוא לא דורש מכם הרבה מאוד זמן. זה לא דורש מכם עכשיו לשבת שעתיים, לשבת, לחרוש, לא יודעת מה, חוקים, עניינים. עזבו, זה לא דורש מכם את הדברים האלה, זה דורש מכם תשומת לב. למה? כי אתם יכולים לעשות את זה גם בזמן שאתם נוהגים,
בזמן שאתם עושים כלים, בזמן שאתם מתקלחים, בזמן שאתם מחכים לאוטובוס, לא משנה מה. זאת אומרת, לקלוט שפה לא צריך לקחת מכם הרבה זמן. אתם צריכים להיות במודעות לזה ולחשוב על זה, אוקיי? כאילו כמו לפתוח את האנטנות שלנו. סבבה? אז חשוב להבין את זה. אז בואו נגיד, הייתי שמחה אם תעשו את זה, לא יודעת מה, 10 משפטים ביום. משפט אחד, 10 משפטים ביום. אוקיי? 10 משפטים ביום עם מילה אחת. זה לא איזה בקשה מוגזמת, נראה לי. זה לא איזה משהו דרמטי. ולא אמרתי לא להשתמש בגוגל טרנסלייט. פשוט תעשו את זה בעצמכם. אל תתרגשו אם אתם עושים טעויות. אל תתרגשו אם אתם עושים עכשיו, לא יודעת מה, מישמש בין זמנים או דברים כאלה. כרגע זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי לנו זה לעבוד. לעבוד. לא משנה עכשיו, טעויות לא רלוונטי, אל תיתנו לזה לעצור אתכם. אוקיי? עכשיו אתם מבינים למה זה לא דורש מכם זמן. אתם לא צריכים לשבת ולחשוב ולהסתכל, גוגל טרנסלייט, עניינים. אין צורך בזה. פשוט תתחילו ככה עם מה שאתם ומה שיש לכם. אוקיי? alright. הדבר השני שאתם יכולים לעשות זה להתביית על איזשהו שיר, ותכף אני אסביר מה לעשות איתו. יש בקבוצת וואטסאפ, אם אתם לא שם, אם לא הגעתם מהקבוצת וואטסאפ, או אם אתם, לא יודעת, או אולי אפילו אם אתם כאן באינסטגרם, יש לי לייב פה באינסטגרם, למקרה שלא הבנתם את זה, אז יש קבוצת וואטסאפ שהיא לקבוצה של הקהילה, וכל יום שישי אני שולחת לכם שירים שהם, בדרך כלל אני משתדלת שאלה יהיו שירים שהם איטיים, שירים שגם הדובר, הזמר, שר אותם בצורה שהיא ברורה ולא בולע יותר מדי מילים. אז אתם יכולים לקחת את אחד השירים האלה, ואתם יכולים ממש להתביית עליו, להחליט שבאיזשהו יום אתם מתבייתים על איזשהו שיר. עכשיו, זה לא חייב להיות יום, זה יכול להיות גם שבוע, אוקיי? מה אתם עושים עם השיר הזה? אתם לא מתרגמים את כולו ב100%, ממש ממש לא. אתם לוקחים כמה מילים בודדות, נגיד 5 מילים, משהו כזה, 6 מילים, משהו בסגנון. אתם מתרגמים את המילים האלה, ואז אתם פשוט כל פעם שאתם שומעים את השיר הזה, אתם חוזרים על המילים האלה ואתם נזכרים בפירוש של המילה. אוקיי? זהו. מה זה מצריך מכם? בפעם הראשונה לבחור מילים, בפעם השנייה אתם צריכים לתרגם, בפעם השלישית פשוט לשמוע את השיר שוב ושוב ושוב ושוב. בסדר? זה עושה הרבה יותר מאשר לדעת עוד 5 מילים. זה עושה הרבה יותר. אתם אפילו לא יודעים כמה זה עושה. זה ממש עוזר לנו, זה ממש נכנס לתת מודע שלנו, ושם השפה בעצם, בזכות הדבר הזה השפה הופכת להיות אוטומטית. וזה מה שאנחנו רוצים בתכלס, אוקיי? אז אתם מוזמנים לקחת את השירים שאני שולחת לכם. אם אתם לא נמצאים בקבוצה, תכתבו לי כאן בצ'אט ואני אשלח לכם קישור, בסדר? אוקיי, יש לנו עוד 2 דברים. רגע, אני רק רואה מה אתם כותבים. תראי, רוצים עוד לתרגל, סבבה, מעולה, יפה, נשמח לדוגמה, אוקיי, יפה התכוונת לתרגול, נכון? יופי. אם יש פה עוד אנשים שרוצים להישאר ולתרגל איתי, אז תכתבו לי כאן, כדי שאני אדע אם בכלל להישאר. בוא נראה, שלחת לשישי שיר נהדר, קליט מאוד. זה המטרה, שזה יהיה קליט, שזה יהיה קצבי, נעים. אני למדתי ארגזים של מילים דרך שירים. אני אגב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני לא ילידת ארצות הברית או משהו כזה, אני למדתי אנגלית, למדתי את השפה. יותר נכון, התמדתי את השפה, פשוט במהלך החיים שלי עשיתי את זה בלי מודע בצורה מאוד מאוד טובה, ולכן אני גם יודעת איך להעביר את זה הלאה, אוקיי? נקסט, יש לנו עוד 2 דברים. הדבר השלישי, קראתי לזה בשם שאני המצאתי, בית מתורגם. מה זה אומר בית מתורגם? זה אומר שאני משתמשת במה שיש לי בבית, בדברים שאני רואה ביום יום,
וכל יום אני מחליטה לתרגם משהו אחר. נגיד, אני מסתכלת ימינה, שמאלה, אני רואה שפתאום אני קולטת שאני לא יודעת איך אומרים מנורה באנגלית. מה אני עושה? מתרגמת, שמה בפתק ומדביקה על המנורה, כמו לילדים קטנים. עכשיו, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לדבר, להגיד כמה משפטים עם המילה הזאת. לא משנה איזה משפטים, זה, באמת, הם יכולים להיות משפטים מאוד קלים. המנורה לבנה, the lamp is white, the lamp is beautiful, I love my lamp. לא משנה, לא אכפת לי מה. העיקר זה לתרגל חיבור משפטים. בסוף אתם רוצים, בגלל שאנחנו רוצים שזה יהיה אוטומטי וזה פשוט יבוא לכם, אנחנו רוצים לתרגל את זה כמה שיותר, אוקיי? יופי, זה יום ראשון, יום שני קמתם, אתם עושים אותו דבר, לא יודעת איך אומרים קיר, סתם זרקתי. ואז מה שקורה גם במהלך היום, במהלך השבוע, אתם רואים את זה כל הזמן, את הפתקיות האלה. אחרי שאתם כבר ניצלתם את זה ודיברתם את זה תורידו ותעשו משהו חדש. סבבה? אבל זאת אופציה. גם, זה לא דורש מכם הרבה מאוד זמן, זה דורש מכם תשומת לב. באמת, זה הכל. יופי, הדבר הרביעי, תיאור אקטיבי. מה זה תיאור אקטיבי? זה כשאני, במהלך היום אני עושה דברים, ואני מתארת מה אני עושה. אל תעשו את זה כל הזמן, זה יכול ממש להתיש אתכם. תעשו את זה בדברים שהם, אתם יכולים להחליט שאתם עושים את זה בזמנים מסוימים, כמו נגיד, אני עושה את זה בזמן שאני נוהגת, אני עושה את זה בזמן שאני מבשלת, כל פעם כשאני במטבח אני עושה את זה, אוקיי? אני מתארת מה אני עושה. I'm taking the pan, I'm making food, I bake cakes, לא משנה מה. כל דבר שאתם רוצים לתאר, כל דבר שאתם עושים, אתם מתארים. אתם יכולים להגיד את זה, פיזית לפתוח את הפה ולהגיד, ואתם יכולים גם לעשות את זה בראש, אוקיי? בלב, כאילו. סבבה? זה תיאור אקטיבי. עוד פעם, זה לא מצריך מכם זמן. זה מצריך מכם אנרגיה ומודעות. אוקיי? שזה אגב החלק הטריקי. קשה לנו הרבה פעמים, לפעמים, קשה לנו לזכור שאנחנו צריכים לעשות את זה. אם כבר, זה יהיה החלק הטריקי, לזכור את זה. לזכור שאתם רוצים לעשות את זה, כי עוד פעם, אתם באיזשהו בשלב אפס של אני לא עושה כלום, לא מתרגלת, לא עובדת, לא זה, פתאום אני מבקשת מעצמי להתחיל לעשות דברים, אז לוקח לפעמים אנחנו אפילו אנחנו לפעמים נשכח את זה, כי זה לא בהרגל שלנו, והדבר הזה ייקח לו קצת זמן. סבבה? אתרי, תודה נועה על הטיפים מעולים, איזה כיף. אני שמחה שאתם נהנים. אני רוצה שתכתבו לי מה אתם מתכננים לעשות החל ממחר. אני מזכירה לכם מה יש לנו, אוקיי? יש לנו מילה ביום ולדבר אותה, אתם יכולים לעשות את זה ממש מילים אקראיות. עוד פעם תוודאו שזה ברמה שלכם, כן? מילה ביום, זה דבר ראשון. דבר שני, אם אתם מתכוונים לעשות את זה, תכתבו מילה ביום. דבר שני, שיר באנגלית, להתביית עליו, איזה שבוע טוב ככה, ממש. דבר שלישי, בית מתורגם, שאתם מתרגמים את הדברים שיש לכם בבית. גופה, חתולה שלי פתאום הסתכלה עליי. זה דבר שלישי. ודבר רביעי, אמרנו, תיאור אקטיבי. אוקיי? אני כבר אומרת לכם, כשאתם בוחרים תיאור אקטיבי, זה ממש יחזק לכם את היכולת שלכם לדבר עם פעלים, כי אני עושה דברים. אתם מדברים על דברים שאני עושה, אוקיי? יאללה, תכתבו לי מה אתם מתכוונים לעשות החל ממחר. בינתיים אני אשתה מים, כי צמאתי. יש כאן מישהו באינסטגרם? לא נראה לי. אחד בשם מאור. היי מאור. הרבה קפצו וברחו. יאללה, תכתבו מה אתם מתכוונים לעשות החל ממחר. שימו לב, הם לא דברים גדולים, זה לא דברים שאתם הולכים להשקיע בהם שעות על גבי שעות. ויותר מזה, אסור שזה יהיה. אם מישהו מבקש מכם, עכשיו אתה לומד, לא יודעת מה, שעה ביום, לא טוב.
זה לא טוב. אי אפשר להמשיך את זה ככה במשך זמן רב, אוקיי? עכשיו תקשיבו, אני יודעת, זה דברים שעברתי המון עם לקוחות שלי ועם אנשים שבאמת עזרתי להם לדבר אנגלית, זה עובד, זה פשוט עובד. אולי זה נראה לכם בהתחלה טיפשי, אולי זה נראה לכם בהתחלה מעט מדי, אבל איך אומרים את זה? Trust the process, פשוט תסמכו על התהליך, בסדר? אני ראיתי את זה במו עיניי, שזה פשוט כאילו פותח לאנשים את ההבנה והם באמת מצליחים לדבר. אני אומרת לכם שזה עובד, אוקיי? יאללה, עוד. מה אתם מתכוונים לעשות החל ממחר? שרון, משימה לבדוק איך אומרים וילון ולהדביק מצוין. מעולה. אגב, מה שקורה כשאתם עושים בכלל כל דבר, במיוחד אבל תיאור בית מתורגם, מה שקורה זה הרבה יותר לתרגם מילה, וזה גם הרבה יותר מלחבר משפטים. אתם יודעים למה? כי כשיש לכם הרגל להסתכל על משהו ולהגיד לעצמכם, מעניין מה זה אומר, אתם תעשו את זה בכל מקום. ואתם לא תעשו את זה רק בדברים פיזיים, אתם תעשו את זה גם על דברים אחרים שהם לא פיזיים. ואז זה פותח, כאילו באמת, זה פותח אתכם לשפה בצורה מטורפת. וזה מבלי שאף אחד טחן לכם את המוח על דקדוק ועל מילים, ואמר לכם עכשיו בואו תשננו ותזכרו לשבוע הבא. זה כזה כאילו הזיה שהאנשים האשכרה עדיין עושים את זה. בעיניי זה הזיה, אוקיי? אורייטי. אתרי, תיאור אקטיבי, מעולה. מיכל, תודה רבה על זה, ובואי תכתבי מה את מתכוונת לעשות החל ממחר. חברים, אנחנו כותבים ואנחנו עושים, זה לא סתם לכתוב בשביל לכתוב. תחליטו מה אתם עושים ותכתבו. יונה, שיר, מצוין. יפה, שיר, מצוין, אני רואה שאהבתם. יש הרבה מאוד שירים שאני שולחת, כל יום שישי אני שולחת. בזמן האחרון זה היה גם יום שבת, כי פשוט לא משנה. ובאמת שירים טובים, ומה שקורה אני גם שולחת עם מילות השיר. אני ממש משתדלת שהשירים שאני שולחת יהיה שם גם מילים, שאתם יכולים להסתכל על המילים תוך כדי שאתם שומעים את המוזיקה. מעולה, מיכל, שיר ובית אקטיבי, איזה כיף, מצוין. מי שלוקח שני דברים, אין עם זה שום בעיה, באמת שאין עם זה שום בעיה. שימו לב רק שזה לא מכביד עליכם. ואני יודעת שאולי זה קצת נשמע מצחיק, מה מכביד? בואי, לא ביקשתי עכשיו איזה משהו מטורף. אבל בגלל שאתם על האפס כרגע ולא עושים כלום, אז אולי גם הדברים האלה קצת יכבידו. יכול להיות גם שלא אגב, יכול להיות שהם לא יכבידו וזה יהיה לכם מה זה פנן וכיף וזה, תעשו את זה. אני רק אומרת, תהיו במודעות רגשית גבוהה בהקשר הזה, סבבה? לא פשוט לעשות כי ככה אמרו, או כי ככה נוי אמרה, או משהו כזה, אלא ממש תהיו עקביים ומבחינת הרגש, איך אתם מרגישים. אוקיי, יופי. אני הולכת לדבר עכשיו ממש כמה דקות על הדבר האחרון שרציתי להגיד. אני לא אכנס לזה ממש לעומק, אלא ממש נקודה למחשבה, ואז אנחנו נעשה תרגול. בבקשה לכתוב אני, או לכתוב תרגול, מי שנשאר כאן. ואני רוצה, תכתבו בינתיים בצ'אט, ואני רוצה לדבר על כשאנחנו באיזושהי ירידה. בואו נגיד עכשיו, למדתי את השפה, למדתי אנגלית, אני לא מדברת איתכם עכשיו איזה קורסים, לא קורסים, כן קורסים, לא מדברת איתכם עכשיו, אתם עושים משהו, אוקיי? לומדים עצמאית, נכנסים לקורסים, לא יודעת מה, נכנסים ללייבים של נוי, לא משנה מה, אתם עושים משהו, ואז, זה הרבה פעמים קורה ביום אחד, כן? הדברים האלה. ואז פשוט הפסקתם. הנקודה למחשבה שאני רוצה שתחשבו עליה, זה מה גרם לי להפסיק ביום בהיר אחד. עכשיו, אם אתם אומרים, תקשיבי, היה לי
גם קרייסיס בעבודה, ועברתי דירה, ולא יודעת מה, ילדתי, לא יודעת מה, כל מיני דברים כאלה, דברים שקורים בחיים. אז באמת, התשומת לב. זה לא אנגלית. האנגלית עכשיו לא נמצאת בראש מעייניי, כשלא יודעת מה, אני בקרייסיס בעבודה, וכאילו אני חייבת, לא יודעת מה, אוקיי? זה לא בראש מעייניי, זה לא בסדר העדיפויות שלי, ואז מה שקורה, אם זאת באמת הסיבה, אתם בקלות תעלו הלאה, אתם בקלות תמשיכו מאיפה שהפסקתם אחרי הקרייסיס הזה, אחרי המעבר דירה, אוקיי? אם זאת באמת הנקודה. הנקודה השנייה, וזה מה שבדרך כלל קורה, ממה שאני רואה, זה בדרך כלל מה שקורה, זה שאנחנו מראש לא עבדנו נכון, ואז מה שקרה זה שאנחנו הפסקנו ללמוד, הפסקנו לעשות, כאילו ממש כאילו זרקנו הכל על הרצפה, ואמרנו די, לא רוצה, מסתובבת והולכת. מתי זה קורה? זה קורה כשהלמידה של האנגלית, שימו לב, אני מדברת עכשיו על רגשות. כשהלמידה של האנגלית היא מבאסת, היא משעממת, היא קשה, היא מסורבלת, וזה ממש שכיח שזה קורה. רוב הדברים שמציעים לנו, השוק היום שמציע לנו אנגלית, הוא בעצם מציע לנו את הדברים האלה, אוקיי? לא משנה מה, זה מה שצריך לעשות, ככה ללמוד, ככה לעשות, וכשאנחנו מתנהלים בצורה הזאת של אני חייבת לעשות גם אם ששעמם אותי מוות, אז קשה מאוד להמשיך עם זה הלאה. ואז גם אם אנחנו נעשה בקושי עוד שבוע ועוד שבועיים ועוד 3, יום יבוא ואנחנו פשוט נגיד די, אני לא רוצה את זה, זה לא כיף לי, אני לא נהנית מזה. ואם זאת הבעיה, אם זה העניין, אם זאת הסיבה שבגללה הפסקתם את האנגלית, הפסקתם את התהליך או כל דבר שעשיתם, אז יש כאן עניין מהותי שאתם רוצים להתייחס אליו, אוקיי? ועוד פעם, שימו לב, אני מדברת בכלל על רגשות, אני לא מדברת על דברים טכניים באנגלית, כי זה אף פעם לא זה, אוקיי? טוב, יאללה בוא נראה. שרון, תרגול, דליה, איזה יופי, אתרי ויונה, אוקיי, מצוין. אז אני הולכת שנייה לפתוח את מחברת תרגולים שלי. ובגלל שלא תכננתי את זה, ייקח לי רגע שנייה עד שאני אמצא, ואתם תצטרכו לחכות לי. או שאם אתם רוצים לשאול אותי בינתיים שאלות בצ'אט, בכיף, ואני אענה לכם, אוקיי? אוקיי. אני אעשה כמה תרגולים שהיו גם במועדון, מי שלא יודע יש מועדון אנגלית, ששם אנחנו מתרגלים המון אנגלית, מתנסחים, מחברים משפטים, קוראים, כותבים, מדברים כזה. אז אני אעשה לכם כמה דברים כי פשוט זה מולי ובאמת שלא, לא חשבתי שאני אעשה את זה. אבל הנה אנחנו, אוקיי. יאללה. אז מה שקורה זה שאני כותבת מילה, אני מסבירה את המילה הזאת, אני גם מסבירה איך להגיד את המילה הזאת, ואני אבקש מכם, או לפני שאני אסביר גם איך להגיד את המילה הזאת, אני אבקש מכם להתחיל לכתוב משפטים. באמת, משפטים קצרים, לא צריך עכשיו איזה פסקה. אתם יכולים, אם אתם כזה מרגישים ממש בנוח וזה. אבל אין צורך. פשוט תכתבו משפטים הכי כלילים שיש, שכיחים, כזה, ואני מבקשת מכם כמה דברים. אחד, אתם לא משתמשים בגוגל טרנסלייט. אתם לא משתמשים בגוגל טרנסלייט, זה ממש מוקצה אצלי. לא שגוגל טרנסלייט הוא רע, אלא הוא רע כשאנחנו משתמשים בו באופן כזה. אוקיי? כי דבר ראשון, בקצרה אני אגיד, כשאנחנו משתמשים בזה באופן אוטומטי, אנחנו בעצם אומרים, מבלי מילים, אנחנו אומרים, הכוח לא בידיי. הוא אצל גוגל טרנסלייט, אני מראש לא יודעת. אני בחיים לא יודע, אני בחיים לא אגיד את זה נכון.
ונותנת את כל הכוח לגוגל טרנסלייט, וכמובן שזה לא משרת אותי כשאני ארצה לדבר ולהתנסח בעצמי. אני לא יכולה, אם מישהו יתחיל לדבר איתי באנגלית, אני אגיד לא, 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 רגע שנייה, קודם גוגל טרנסלייט, אחר כך אני אדבר איתך. לא, זה לא עובד ככה. ולכן אנחנו רוצים לתרגל את זה, מה שנקרא הלכה למעשה. דבר ראשון. דבר שני, אנחנו לא לומדים. כשאנחנו מפחדים מטעויות, וכשאנחנו שמים משהו בגוגל טרנסלייט כדי לא לטעות מלכתחילה, אנחנו מונעים מאיתנו את הדרך הכי נכונה לקלוט שפה, או לקלוט מידע חדש. אתם חייבים לטעות בשביל להגיע לחלק הנכון, אוקיי? אז לא להתרגש אם אתם טועים, הפוך, אתם רוצים להגיע לזה, לטעויות האלה, בסדר? וזה דורש אומץ, זה דורש אומץ. פשוט לטעות, בסדר? אוקיי, אחרי החפירה הזאת. זאת המילה הראשונה. גם אם אתם מכירים את המילה הזאת, אתם מתרגלים. כי כשאתם מתרגלים ואתם מחברים משפטים, אתם לא רק מתרגלים את המילה, אתם מתרגלים את החיבור של המשפט. בסדר? אוקיי, אז המילה הזאת היא common. common אומרת בעצם נפוץ. אוקיי? היא אומרת גם משותף, אבל בואו נדבר על, ניקח את הפירוש של נפוץ. בסדר? זה בינתיים. תתחילו לכתוב משפטים. אני נותנת לכם גם פידבקים, כאילו אם המצב יאפשר, ואני אוכל לתת פידבקים לכל אחד בכיף. אם לא, אז כאילו אני אתן דברים שהם כלליים. זה אומר נפוץ, לדוגמה, This is a common problem. זאת בעיה נפוצה. This is a common flower. זה פרח נפוץ. אוקיי? This is a common thing in our culture. זה דבר נפוץ בתרבות שלנו. סבבה? יאללה, תתחילו לתרגל, לא להתרגש אם אתם טועים, תכתבו מה שיש עם כל השטויות, עם כל השגיאות, עם כל הבלגן. בינתיים אני רוצה להגיד לכם משהו על איך אנחנו הוגים את המילה הזאת. אז קודם כל, בכלל באופן כללי, כשיש לנו O במילים, ועוד משהו שאמרתי, אם עכשיו תרגלתם משהו, אתם ממשיכים לתרגל, אתם לא מחכים לי, אוקיי? ממשיכים לתרגל עד שאנחנו עוברים למילה הבאה. אז איך אנחנו בעצם הוגים את המילה הזאת? זה שיש O במילים מסוימות לא אומר שאני שומעת אותם או אומרת אותם כמו O. זה לא ко, אוקיי? אז לצורך העניין כאן יש לי שני O. ה-O הראשונה נשמעת כמו U, זה בעצם common. וה-O השנייה היא כאילו לא נשמעת, כאילו בין ה-M ל-N אין לי שם, אין לי צליל, זה כאילו יש בה נח ב-M וב-N. מן, ממש ככה. common. סבבה? יאללה. איפה התרגולים שלכם? לתרגל. Yes, common sense. מצוין. כל יום עובר על מספר הוצאות מילים יום אחרי יום, וכמובן חוזר עליהם. אוקיי, וולד, זה לא, אני רק שמה פה דגש, יכול להיות שלזה התכוונת, אבל אני רק שמה פה דגש. כשאתה אומר מספר אוצרות מילים, אני לא בטוחה למה התכוונת, אבל אני ממליצה לקחת מילה אחת, וכשאתה אומר עובר עליהם, מה שאני לא רוצה שיקרה, זה שאתה פשוט רואה את המילה וזהו. קשה לנו, למוח שלנו, קשה באמת לקלוט מילים בלי הקשרים. בגלל זה הכתבות לא עובדות. כי הכתבות זה מילה בלי קשר. אני רוצה הפוך, אני רוצה שתקשר את המילים האלה, שתדבר אותם. בגלל זה אני מבקשת שתדבר אותם. סבבה? אז זה לא סתם לעבור על המילים, כאילו לראות את המילה ולהמשיך בחיי היום-יום שלך, אלא זה ממש לתרגל משפטים עם המילה הזאת, אוקיי? עוד תרגולים. It's not common for me to speak English. All right. This word is very common. יופי, עוד.
כן, חשוב לא סתם לעבור על מילים. סבבה? זה לא, כי זה נתון לפרשנות להגיד לעבור על מילים. צריך להבין איך לעשות את זה. עוד? וואי, אני רואה כאן רגע באינסטגרם, סליחה, אני לא יודעת אם, קודם כל אני לא יודעת מה השם, קיילה. אני אכתוב את זה פה. common. כן, פירשתי רגע, common זה נפוץ. רגע, אני אכתוב את זה פה. נפוץ. לדוגמה, את רואה את זה, יפה? לדוגמה, this is, נתתי את זה גם קודם, this is a common problem. זאת בעיה נפוצה. A common idea, רעיון נפוץ, is da da da. This word is very common. היא מאוד נפוצה, המילה הזאת מאוד נפוצה. נגיד chair and table are common words. כיסא ושולחן הם מילים נפוצות in English, אוקיי? כן, עוד מישהו בפייסבוק. מי עוד רצה תרגול ולא תרגל? קדימה. כי אין לי אחרת, בסדר, אין בעיה שאתם לא רוצים, אני... כאילו, האמת שגם לא תכננתי את זה. בוא נראה, ייי! Street cat, okay, are very common in Israel. נכון. נכון. עוד. אני מחפשת לכם עוד מילה. ואנחנו כבר פה. אוקיי. קיילה, אם את רוצה גם באינסטגרם, יש פה מישהו באינסטגרם שרוצה לתרגל? תתרגלו גם. בואו נראה. אוקיי. אנחנו ממשיכים המילה הבאה. זה בעצם פועל מוטה. פועל מוטה זה אומר שיש לנו מילה, זאת אומרת מילה שהיא פועל, ואחרי המילה הזאת יש לנו מילת משנה נקרא לזה, או מיני מילה, או לא יודעת איך נקרא לזה, שהיא דבוקה אליה, אוקיי? הפועל עצמו אפשר להטות אותו, כמו שעושים בעברית, הולך, הלכתי, הלכנו, והמילה השנייה היא כל הזמן דבוקה והיא לא משתנה. אז בואו ננסה לתרגל אותה. To call off זה בעצם לבטל משהו, אוקיי? מה אפשר לבטל? אפשר לבטל פגישה, חתונה, דייט, פרויקט, אוקיי? קדימה, לתרגל. יאללה, כל אחד מתרגל, נגיד תנו לי שני משפטים. מי יש לנו פה? דליה, אתרי, יונה, יפה, עוד. אני עוד פעם מזכירה לכם לא לעבור לפני זה בגוגל טרנסלייט. למרות שזה מאוד מאוד כזה נגיש וזה פשוט שם, אני מבינה את זה. אוקיי, בוא נראה. I want to call off my registration, סבבה? יפה, אם את רוצה להגיד, אני אבטל, I will call off my meeting. ו-off זה עם שני F. אין הטעיה במילה. לא עשיתי עם הטעיה. פשוט רגיל, בסדר? אם אתה רוצה, סליחה, אני לא יודעת אם זה בן או בת.
אתרי, אני לא יודעת איזה מוזמן לכתוב לי, או מוזמנת, אני לא יודעת. בקיצור, אם אתה רוצה להטות את זה, תטה את זה בכיף, זה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין, אני נותנת לכם משהו, פשוט תתפסו את זה איך שאתם ברמה שלכם, איפה שאתם נמצאים, איך שאתם נמצאים, עם כל, באמת, עם כל הבלגן, עם כל השיט, פשוט תכתבו, לא להתרגש מהבחינה הזאת. יופי, שרון, I call off my flight to India, מצוין. I called off, נכון. נכון, תיקנת יפה, שזה בעצם בעבר. מצוין, עוד אחד לכל אחד. אתרי, גם תרגולים שלך. אני מחכה. עוד. בינתיים אני אחפש לכם. כזה, שלישי. אני ממש דוגמת כל מיני דברים שעשיתי במועדון. בוא נראה. אוקיי, אתרי, את אישה, שלום, ברוכה הבאה, ואני מחכה לתרגול שלך. I have to call off the meeting. Yes, מצוין דליה, מעולה. I have to call off the meeting. My job is call off. כאילו העבודה שלך מבוטלת. צריך קצת לנסח את זה אחרת, אוקיי? אבל לרוב כשאנחנו אומרים call off, אנחנו מדברים על דברים שאפשר, איך אני אגיד את זה? שאנחנו יכולים לקבוע, אוקיי? לא רק, אבל זה בגדול. מה אנחנו יכולים לקבוע? מה אנחנו קובעים? פגישות, חתונות, אספות, אבל אנחנו גם יכולים לקבוע, לבטל פרויקט, לבטל רעיון מסוים, אוקיי? I want to call off our meeting. Yes, מצוין. מילה האחרונה להיום. האם אתם מוכנים? בעצם אני אעשה לכם את זה. אוקיי. Response. שימו לב. יונה, מצוין. Response זה תגובה. רגע. Response זה תגובה. זה לא להגיב, זה לא הפועל. אוקיי? אתם מבינים מה אני אומרת? לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה לשניהם כדי שתבינו. I responded, הגבתי, I responded badly. אוקיי, הגבתי בצורה רעה. He responded yesterday. הוא הגיב אתמול. זאת אומרת, זה הפועל. זה הפעולה שאנחנו עושים. להגיב, מגיב, יגיב, כזה. אני יכולה כמובן לשנות את זה. אבל response זה תגובה. זה השם עצם של זה. אז לדוגמה, התגובה שלו הייתה טובה. אני מחכה לתגובה שלך. ועוד כאלה, אוקיי? יאללה, לתרגל. אני אכתוב לכם את זה פה. אוקיי, אם יש לכם שאלות על זה, תשאלו. כי יש הבדלים בין זה לבין זה, כן? בין הפעולה של זה לבין הדבר עצמו. אוקיי, יפה, מצוין. שימי לב. He will respond. זה בעצם הפעולה. הוא יגיב מחר. אוקיי? Response זה התגובה עצמה. לדוגמה, אתן לך דוגמה יפה. He will respond tomorrow. הוא יגיב מחר.
his response will be ta ta ta. התגובה שלו תהיה המשך המשפט, אוקיי? Your response was very kind, אוקיי, מעולה, עוד. גם מי שעכשיו עשתה תרגלה או תרגל, לעשות את זה, לתרגל עוד. יש לנו כמה דקות בודדות, ואז אנחנו ניפרד כידידים. The judge asked a response, מעולה. Your response made me, אוקיי. It made me call off the meeting. מצוין, שרון. אהבתי את השילוב. שימי לב ש-call off זה עם שני F. אוקיי? יש הבדל מהותי בין F1 ל-off עם שני F. אני אסביר לך גם איך שאנחנו אומרים את זה. כשאנחנו אומרים O ו-F בלבד, אז זה נשמע כמו V, of. לדוגמה, a lot of flowers, a lot of chairs, a lot of cats, אוקיי? There are a lot of כזה. אבל כשאנחנו אומרים, כשאנחנו רוצים לבטא O-F-F עם שני F, לא עם F1, אנחנו נגיד את ה-F, אנחנו נשמע אותה. call off. בסדר? בכוונה עושה את זה ממש דרמטי כדי שתשימו לב. חיכיתי לשאלה הזאת. רגע, יוני, your response to my words, אוקיי, is not good, יפה. יפה, מה ההבדל בין call off לבין cancel? קודם כל אני אגיד שפעלים מוטים, זה באמת אחד הדברים הכי מבלבלים ישראלים, כי א', אין לנו את זה בעברית. שלום, מפלצת שלי. זה אחד הדברים שאין לנו את זה בעברית קודם כל, אז קשה לנו להשוות. ודבר שני, יש הרבה פעמים שיש לנו פועל מוטה, והוא דומה לפועל אחר. אז לא כל כך ברור מתי אנחנו משתמשים במה. אז קודם כל אני אגיד שלפעמים זה מאוד ברור, לפעמים זה ברור בערך, ולפעמים זה ממש אותו דבר. אוקיי? בהקשר הזה זה אותו דבר. אני יכולה להגיד, I want to cancel our meeting, I want to call off our meeting. השינוי, חוץ מזה שזה call off, וזה שתי מילים, ואנחנו לא נתעסק עם זה עכשיו, אבל זה רק ככה, רק שתדעו, שהרבה פעמים אני יכולה לשים את הנושא באמצע. To call the meeting, זה הנושא off. אז אני יכולה להגיד to call off the meeting, את הפגישה לשים בסוף, ואני יכולה גם את הפגישה לדחוף פנימה בין שתי המילים. To call the meeting off, to call the wedding off, to call the project off. אוקיי? עוד דבר שאני רוצה להגיד על זה, זה שהרבה מאוד פעמים אני מוצאת את עצמי, כששואלים אותי שאלות, במיוחד שאלות מהסוג הזה, אני מוצאת את עצמי חושבת. כי זה לא שיש, זה לא שלמדתי את זה בגלל ששאלתי שאלות ומישהו ענה לי, אלא אני למדתי את זה כי חייתי אנגלית. וכשאנחנו חיים משהו, אנחנו הרבה פעמים לא שמים לב שיש גם את זה וגם את זה, שיש הבדלים בין זה לזה. ומה שאני רוצה להגיד פה ממש רק במשפט אחד, זה שהמטרה שלכם זה לא לדעת את האנגלית, זה לא לדעת חוקים, זה לא לדעת כל מיני דברים קטנים כאלה. זה מצוין שאתם שואלים, אני לא אומרת שלא, אבל ככה שתדעו באופן כללי, המטרה שלכם זה לא לדעת את הדברים האלה, אלא זה פשוט לחיות את השפה. כשאתם חיים את השפה, אתם תבינו בסוף, בסדר? אחרי כל זה, oh my god, a response is very significant. אוקיי, מעולה. מצוין! אנחנו בזאת סיימנו את הלייב. היה לי מה זה כיף. באמת, אחרי הרבה זמן שלא עליתי ללייבים, וכאילו אני אוהבת לדבר איתכם ולקבל מכם פידבקים ומשובים. וגם אני, כמו שאמרתי לכם, הייתי בתקופת קיפאון, ואני שאלתי את עצמי את השאלה הבאה, מה אני יכולה לעשות עכשיו שיעשה לי כיף?
אני לא מחפשת בכוח, אני רוצה כיף, אוקיי? מה יעשה לי כיף? במה אני נהנית? ואני באמת באמת נהנית מהלייבים האלה, נהנית מהתרגולים האלה, והכי כיף לי זה כשאתם מדברים איתי וכותבים לי באמת מה קורה איתכם, איך אתם, איפה אתם נמצאים, קשה לכם, רע לכם, איפה הקשיים שלכם באמת. בשביל זה הקהילה הזאת קיימת, תרגישו באמת חופשי לכתוב כאן בקבוצה, לא בפרטי בוואטסאפ, לכתוב בקבוצה מה איתכם, אוקיי? תודה לכם ושיהיה לכם ערב מקסים, ואנחנו נתראה בלייב הבא. ביי בינתיים.